שלום לכולם, ברוכים הבאים לחלק הראשון של המדריך שלי ל-FMC, Fuse Moves. החלק הזה אני אתן מין סוג של הקדמה למה זה איבנט וטיפים כלליים, ובשלבים הבאים ניכנס יותר לטכניקות ספציפיות של FMC. אז יאללה, בואו נתחיל. טוב, דבר ראשון, מה זה FMC? FMC זה, כמו שאמרתי, Fuse Move, Challenge Count, לא בטוח, אבל המטרה היא לפתור קובייה בכמה שפחות מהלכים. יש ערבוב מסוים שנותנים לך, יש לך מגבלת זמן של שעה, והמטרה היא למצוא פתרון בכמה שפחות מהלכים בשעה הזו. אז הנה איך דף של FMC נראה. אתה בתחרות, אתה מקבל משהו כזה. מה אנחנו רואים פה? יש כמה חלקים. יש חלק פה של הערבוב, זה לפעמים יבוא בדף נפרד, משהו כזה. יכול להיות או ככה או ככה, זה אותו דבר. בלמעלה פה יש מידע מזהה, שנייה אני אקרב למצלמה, יש שם המתחרה, WCAD, כן. בלמעלה פה יש כמה חוקים, אידאלית אתם לא צריכים את זה, אבל אם צריך רענון כלשהו, אין בעיה להסתכל שם. ופה זה מקום שכותבים את המהלכים. אז, באיזה מהלכים מותר להשתמש? מותר להשתמש ב-R, U, L, F, B, D, כאילו כל השכבות החיצוניות. מותר לעשות X, שזה Rotation, שהולך כמו R עם כל הקוביה, Y, שזה הולך כמו U עם כל הקוביה, ו-Z, שזה הולך כמו F עם כל הקוביה. וכמובן מותר Prime או כאילו Z2, B2, כל אלה. יש עוד מהלכים שמותר, אני מאוד לא ממליץ להשתמש בהם, כי זה מספיק לכל מה שאתם צריכים, והמהלכים האחרים סתם יסבכו אתכם. ואם כותבים משהו לא נכון, זה סתם סיבה כי אין סיבה להיפסל על זה. בהמשך למהלכים המותרים מקודם, rotations כמו x, y ו-z הם לא נספרים כמהלך, אבל הם כן נספרים בדבר הבא. יש פה 80 משבצות, וזה אומר שיש מגבלה של 80 תווים לפתרון. אם הפתרון שלכם הוא מעל 80 מהלכים, ופה הרוטיישנים כן נחשבים כמהלכים. אם יש לך 81, 82, 90 מהלכים, אז זה ייפסל וזה לא ייחשב. לכן תוודאו שאתם לא עוברים את המגבלה של 80. אז כמו שאמרתי קודם, יש מגבלה של שעה. כלומר, מתחילים את הניסיון, יש לך שעון עצר פה, וגם מקרים זמנים, נשארו 5 דקות, נשארו 3 דקות. ברגע שעברה שעה, צריך להיות פתרון רשום כאן, אסור לגעת בדף יותר, או מותר, אבל אסור לכתוב שום דבר, וצריך להגיש את הדף. אז תוודאו שיש פתרון עד השעה. אז אנחנו בתחרות. איך להתחרות ב-FMC עובד? קודם כל קוראים מן הסתם לכל מי שמתחרה ב-FMC, כי הגיע הזמן שזה בלוז. מחלקים דפים כאלה ודפים כאלה. הדף יהיה מסובב ככה, כדי שלא יהיה אפשר לראות את הפלגון. ואל תנסו כאילו להתחיל להסתכל על הצבעים, להסתכל על זה דרך הנייר. אפשר להיפסל על זה ואתם כן תיפסלו, כי זה סתם לרמות. לאחרונה אנחנו יותר משתמשים בדפים כאלה, ששוב, פשוט שימים אותם הפוך. כאן בימין למעלה צריך לרשום את השם שלכם כדי שידעו של מי הפתרון, ואת ה-WCAD גם עדיף, אבל חובה לפחות אחד מהם. בנוסף לדף הזה מקבלים גם דף טיוטה שאין לי ידי, אבל הוא פשוט דף לבן ריק, כזה, כמו הצד השני פה. אפשר לכתוב עליו מה שרוצים, זה דף טיוטה שלכם. ביחד גם נקבל עטים, אפשר גם להביא משלך אם אתה רוצה, אבל מספקים בתחרות, מחלקים שעוני עצר, וזהו. אז זה הציוד שמחלקים שם. ושוב, אחרי שעה צריך להיות פתרון רשום במהלכים כאן. אני אתן דוגמה עוד מעט. טוב, שלום לכולם, אני חזרתי, רשמתי פה את הפתרון שלי. עכשיו, הנה כמה דגשים כאן. כמו שאתם רואים פה, אני רשמתי מהלך ואז קלטתי שהתבלבלתי, מהלך שבעצם לא רציתי לרשום, אז אין בעיה למחוק אותו, והוא לא יספר, אבל צריך לוודא שמוחקים אותו ברור, כמו שאני עשיתי פה. וקשקש עליו אפילו עוד כמה שרוצים, שיהיה מאוד ברור, את המקום הזה לא סופרים. את המהלך הזה לא סופרים. עוד דגש מאוד חשוב, הוא לבדוק שהפתרון עובד, כי הרבה פעמים אתה תכתוב פתרון ותחשוב שהוא עובד כי הוא עובד לך קודם, אבל תגלה שהעתקת משהו מהדף טיוטה לפה לא נכון.
אז אני ממליץ ממש לעשות את הבלגון, אפילו לעשות את השלב הזה כמה פעמים. עכשיו, לא להסתכל על הקובייה. אם אתה מסתכל על הקובייה, אתה רואה את מה שאתה עושה. אז ממש, לשים את הקובייה כאילו מתחת לשולחן, לעשות את המהלכים שכתבת. אני עכשיו עושה, תסמכו עליי. ולראות שהקובייה פתורה. זה, לעשות את זה ככה יכול לחסוך טעויות של נגיד, אתם רואים, נגיד בסוף הגעתם פשוט לטיפרם ואתם כותבים טיפרם, אבל לא שמתם לב שרשמתם מהלך לא נכון שם, אז המסה ממורי שלכם יגרום לכם לעשות מהלך, מהלך שלא כתבתם. אז צריך לוודא מאוד בזהירות שהפתרון שלכם באמת עובד. אוקיי, ואז אני חושב שהסברתי די טוב מה זה איבנט, הנה כמה טיפים כלליים שגם יעזרו לכם עכשיו וגם יעזרו לכם בעתיד. אני ממליץ לא להשתמש ברוטיישנים בכלל, אלא אם ממש ממש חייבים. כמו שאתם רואים פה, יש פה F, U', B', אין לי שום רוטיישנס X, Y, Z, למרות שכאילו, כאילו מה שמעיתי לא היה בלמטה. אני ממש יודע שאדום נגיד זה R, או כתום זה L, גם דבר כזה. אני מאוד ממליץ לכם גם לעשות לפעמים C ככה, זה מציק בהתחלה, כי אתה צריך לזכור רגע מה זה B, מה זה כחול? כחול זה B, אבל זה מאוד יעזור בהמשך, כי רוטיישנים ממש מפריעים לטכניקות אחרות שאני אלמד בפרקים הבאים. עוד טיפ חשוב הוא לדעת לנהל את הזמן, כדאי שיהיה לכם, אני חושב שעדיף שיהיה משהו כתוב פתרון בקאפ כזה, למקרה שלא מוצאים שום דבר, עד 40-45 דקות, כי אם עוברת השעה יש לכם DNF, ואז זה ממוצע או DNF, ומאוד מאוד לא רוצים שזה יקרה, אז צריך לדעת לנהל את הזמן נכון, שלא תהיה לך התחלה טובה, אבל יגמר לך הזמן ולא אין לך שום דבר רשום. משהו גם שאפשר לעשות, שעדיף שלא, אבל אם ממש נכנסים לבעיה של זמן, ויש לכם את הפתרון רשום, אבל על הדף טיוטה, לדוגמה משהו כזה, נגיד שהפתרון, שוב, זה לא הדף טיוטה, אבל נגיד שזה הדף אחר, דף טיוטה, נגיד הפתרון היה R2B2L. כמובן שזה לא, אבל סתם לדוגמה. אז אין בעיה להגיש את זה ממש ככה, לסמן מאוד בבירור, שזה הפתרון לשים פה את השם שלכם, את ה-WCID, את אותם פרטים מזהים, כדי שיהיה ברור שזה שלכם. כן, אני ממליץ שלא לעשות את זה, אבל אם אתם ממש בקרייסיס של זמן, מותר לעשות את זה, מותר להגיש ככה. טוב, והנה אחד הטיפים אפילו הכי חשובים, וזה טיפ ש... כל טכניקת FMC, כל פעם, כל דבר שתעשו, ישתמש בזה. חשוב מאוד לא להתקע על התחלה אחת טובה. נגיד מצאתם, נגיד אתם פותרים בסיפור, נגיד מצאתם קרוס בשני מהלכים, קרוס בשלושה מהלכים. זה נחמד, זה חוסך כמה מהלכים לעומת קרוסים אחרים שתמצאו, אבל יכול להיות שאין משמשו המשכים טובים. עדיף לעשות כל מיני התחלות, כי יכול לעשות המשך ממש טוב, ושזה גם ממש ממש חשוב. אז עדיף לנסות כל מיני דברים, גם אפילו קרוס ביותר מהלכים ממה שניסיתי בהתחלה. פשוט לראות, אולי יכול לצאת סקיפ בסוף, אולי יכול לצאת מצב קל בסוף, אייפרם, סון, לא יודע. אבל מאוד מאוד חשוב לעשות כל מיני דברים ולבחור את הכי טוב מביניהם, ולא להתעקע על התחלה אחת טובה. טוב, זה היה הפרק הראשון של ברוכים הבאים ל-FMC, הפרק הראשון של המדריך שלי ל-FMC. בפרק הבא אני אדבר על בלוק בילדינג, איך... להפסיק לעשות CFOP או איזו שיטה שאתם כרגע עושים ולהתחיל באמת לעשות שיטה לפתור כמו FMCR אמיתי. אז כן, נתראה בפרק הבא.